אוי, משעמם, בא לקלוט קצת בטיק טוק. Two hours later. אני אוהב את זה. מצחיק אותי בחשב הצעיר הזה. חצי מהחופש הגדול עבר ועדיין אין לכם מושג מה לעשות בחופש, חוץ מלהתבטל בחדר ולגלוש בטלפון בסושיאל מדיה 24/7. בזבוז זמן. כדי לנצל את החופש הזה לטובה, הנה לכם 30 דברים שאתם יכולים לעשות שמשעמם לכם בבית. הדבר הראשון שאתם יכולים לעשות זה לארגן את שולחן העבודה שלכם וליצור תיקיות לפי סוג קובץ. אם החדר שלכם נראה מבולגן כמו דיר חזירים, עדיף שתנצלו את הזמן בלנקות ולסדר את הדברים שלכם, גם באזורים שנראים כמו מחסן עם הרבה תיקים, כמו שאתם רואים כרגע. אז תסדרו כל פינה שנראית לכם מבולגנת, במיטה, מתחת למיטה, ליד המיטה, אפילו בשולחן שלכם והמגירה. בנוסף לסידור החדר, אתם יכולים גם לסדר את הבגדים שלכם בארון, ולארגן את החולצות שלכם לפי הסדר שאתם אוהבים ללכת איתם ביום יום, מלמטה החולצות הפחות אהובות עליכם, ולמעלה החולצות שאתם הכי אוהבים. אבל יותר מכל, אין המטאליקה. ולא לשכוח לסדר גם את המכנסיים, והנעליים שלכם. אתם יכולים למחוק תמונות מהטבע שלכם, שזה דבר שתופס הרבה מקום באחסון. פשוט תמחקו תמונות וסרטונים שאתם כבר לא צריכים מהאייפון או מהאנדרואיד שלכם, וזה יפנה לכם מקום. אתם יכולים גם למחוק אפליקציות שאתם לא משתמשים, וליצור תיקיות לפי נושא מהאפליקציות שיש לכם. הנה דוגמה ממה שיש לי בטלפון. הדבר הבא שאתם יכולים לעשות זה לנקות את המסך או המקלדת של המחשב שלכם. Obviously, אתם יכולים לנקות את המסך עם שפריצר מים, אבל אני מעדיף להשתמש בחומר מיוחד לניקוי מסכים. אם יש לכם כלי נגינה, פשוט נגנו בו. אם אתם רוצים להיות בני אדם מעניינים, אתם יכולים ללמוד תחביב או כישרון חדש שבא לכם ללמוד, כמו צילום, שחמט, תכנות, או כל דבר יצירתי שיגרום לכם לחשוב מחוץ לקופסה. אתם יכולים לצלם סרטון ליוטיוב או לכל מדיה אחרת ואחר כך לערוך את זה. אם אין לכם מצלמה בבית, אתם יכולים פשוט לצלם דרך הטלפון שלכם. אתם יכולים לקרוא ספר חדש שלא קראתם, או ספר שכבר קראתם בעבר. אם אתם בעניין של לעצב את החדר, אתם יכולים לעשות פוסטרים מאיזה תמונות שאתם רוצים. אני בחרתי להדפיס תמונות של האומנים האהובים האלה במוזיקה, דויד בוי, הביטלס וקווין. כן, זה אתה מושלם. אתם יכולים לקנות דברים שאתם רוצים באינטרנט, לדוגמה מאלי אקספרס. הדבר הבא שאתם יכולים לעשות נשמע מאוד פתטי, אבל לכתוב מכתב לעתיד לעצמכם זה דרך מעולה לעשות רפלקציה לעצמכם, מגביר מודעות עצמית ויוצר את העתיד שלכם. אתם יכולים לכתוב מה אתם רוצים לזכור, הרגשות שלכם, השיעורים שלמדתם, והכי חשוב, הדברים שאתם רוצים לשנות בעתיד שלכם. אתם יכולים ללמוד שפה חדשה דרך האינטרנט או דרך דולינגו. אתם יכולים להאזין לפודקאסטים. הנה כמה שאני ממש אוהב וממליץ. אתם יכולים לעשות מה שאתם עושים בדיוק כרגע, לצפות בסרטונים ביוטיוב. אם אתם רוצים לנצל את הזמן שלכם בטלוויזיה, אתם יכולים לראות סרט או סדרה שהפעם לא ראיתם בנטפליקס או בכל פלטפורמה אחרת. אם אתם לא בקטע של טלוויזיה, אתם יכולים לשחק במשחקי מחשב או בקונסולה שיש לכם בבית. במקרה הזה אני משחק בנינטנדו סוויץ'. אם אתם עייפים במהלך היום, אתם יכולים לעשות שנץ כדי להשלים שעות שינה, או להישאר עד מאוחר ולעשות לילה לבן. אתם יכולים להכין אוכל, או ללמוד איך להכין מאכלים וקינוחים. יש מלא מתכונים באינטרנט וגם ביוטיוב. אתם יכולים להאזין לשירים חדשים בספוטיפיי כדי להרחיב את הטעם שלכם במוזיקה, או ליצור פלייליסט עם השירים שאתם אוהבים. אתם יכולים לנסות לשחק משחקי קופסה עם המשפחה. אני אישית מאוד ממליץ על המשחק שם קוד. שיחקתי את זה פעם ראשונה במשפחה שלי ונורא נהניתי מזה, אבל זה משחק מאוד מסובך. אבל אם בא לכם משהו פשוט, אז תכלס אין עתקי. אם יש לכם חיית מחמד בבית, תנצלו את הזמן איתו, צחקו איתו ואפילו תטיילו אותו קצת. ותאמינו, הליכה עם כלב יכולה להיות מרגיעה. אתם יכולים גם להתאמן. אם אין לכם מנוי לחדר כושר, אז אפשר לרוץ או לעשות אימון ביתי. אגב, אימונים ביתיים אתם יכולים למצוא בערוץ של גל. אם אתם מתכננים טיסות לחול, אתם יכולים לחקור קצת המקומות בעולם שאתם רוצים לבקר. לדוגמה, אני בחרתי בלונדון, אז אתם יכולים לחקור דרך גוגל מפס או גם דרך יוטיוב בשביל עוד אינפורמציה.
לתכנן את הלבוש היומיומי שלכם זה דבר מועיל, בגלל שאם אתם הולכים לאיזשהו מקום, לא בא לכם לצאת מכוערים. פשוט תשימו מה שיש לכם בארון, זה לא ייקח הרבה זמן וזה ייראה טוב. אתם יכולים גם לנצל את הזמן שלכם בלקרוא ערכים בוויקיפדיה, לחפש מידע על דברים שלא ידעתם מלכתחילה. הדבר האחרון שאתם יכולים לעשות זה לתת לייק לסרטון, להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון בכל פעם שעולה סרטון חדש. יאללה ביי!